אלף פקודי המשכן, משכן העדות אשר פוקד על פי משה, עבודת הלוויים ביד איתמר בן אהרון הכהן ובצלאל בן אורי בן חור למטה יהודה. עשה את כל אשר ציווה אדוני את משה, ואיתו אהוליאב בן אחיסמך למטה דן חרש וחושב ורוקם בתכלת ובארגמן ובתולעת השני ובשש, כל הזהב העשוי למלאכה בכל מלאכת הקודש, ויהי זהב התנופה 29 כיכר ו730 שקל בשקל הקודש, וכסף פקודי העדה 100 כיכר, ו1,775 שקל בשקל הקודש בקע לגולגולת מחצית השקל בשקל הקודש לכל העובר על הפקודים מבין 20 שנה ומעלה ל600,000 ו3,550. ויהי מעט עיקר הכסף לצקת את אדני הקודש ואת אדני הפרוכת 100 אדנים, למעט הכיכר כיכר לאדן, ואת 1,775 סבבים לעמודים וציפה ראשיהם וחישק אותם, ונחושת התנופה 70 כיכר ו2,400 שקל. ויעש בה את אדני פתח אוהל מועד ואת מזבח הנחושת ואת מכבל הנחושת אשר לו ואת כל כלי המזבח ואת אדני חצר סביב ואת אדני שערי חצר ואת כל יתדות המשכן ואת כל יתדות החצר סביב ומן התכלת והארגמן ותולעת השני עשו בגדי שרד לשרת בקודש. ויעשו את בגדי הקודש אשר לאהרון כאשר ציווה אדוני את משה.